יש איזה קו אדום שאמרת, אני לא מכניס למילון שלי מילים מסוימות, נגיד סתם, מילים מאוד בוטות, או צירופים שהם לא תקינים פוליטית, או שלא היה דבר כזה. כל עוד המילה קיימת, אני מתאר אותה, כי התפקיד שלי לתאר את המילה, אני לא בא לחנך אף אחד. נכון. זאת אומרת, לא היה קו אדום? נכון, לא היה קו אדום, אבל במובן הבא. אנחנו, למשל, המילון הראשון שכלל את הסלנג בתוך המילון, שאנחנו כמובן לא כלל אז, אנחנו כללנו את כל הסלנג, אבל סימנו, המילה הזאת היא משלב נמוך. איך יודעים איזה מילה? כי יש מילות סלנג שהן תופסות שנה, ואז הן נעלמות. נכון, נכון. המילה ליגה, למשל, ליגה, פעם כל דבר ליגה, ליגה מעולה, מעולה, היום לא משתמשים בזה. אתה צודק מאוד, בשביל זה יש את החוש של אנשי הלשון שהיו איתי, זאת אומרת, קדרי או חיים כהן בעיקר, שיש להם חוש לשוני, שהם יאמינו שזה משהו זמני, וזה... כמובן שגם אפשר לטעות בזה. בסלנג הזה, למשל, אנחנו לא קלענו סלנגים של קבוצות מסוימות, נגיד סלנג של שחקני כדורגל, כי זה לא מעניין. פחות מוכר גם הציבור. פחות מוכר וגם לא מעניין. קלענו רק סלנגים, זאת אומרת, שהם באמת כלליים.